אז סוף סוף החלטתם לקנות מכונית או למכור את הישנה, ובמקום לקייף ולנוח אתם מקדישים את יום שישי למשימה. אז בתור קונים אתם פונים למודעה הראשונה שנראית לכם מתאימה, אתם נפגשים עם המוכר ואפילו משלמים עבור בדיקה, ומסתבר שהסחורה לא מי יודע מה. ואם אתם רוצים למכור רכב, אתם מפרסמים הודעה, בטוחים שאת התכשיט שלכם יחטפו צ'יק צ'אק, אבל לא לסוג הזה של חוטפים פיללתם. רגועים אתם כבר לא. בדיוק בשביל זה טויוטה מציגה את טויוטה סלקט. אתם יכולים להיות רגועים, כי בכל סוכנות משנה של טויוטה תמצאו רכבי טויוטה מבעלות קודמת שעברו בדיקות, השבחה ונושאים אחריות יבואן לשנה. בסלקט קיימות מגוון אפשרויות בחירה, כך שכל אחד מוצא את הרכב שמתאים לו. כל רכבי טויוטה בתוכנית סלקט עוברים מערכת סינון קפדנית על מנת לוודא שהם עומדים בסטנדרטים הגבוהים ביותר. הרכבים עוברים תהליך של כ-155 בדיקות איכות המבוצעות על ידי אנשי מקצוע מומחים ומוסמכים על ידי היבואן. בנוסף, כל רכבי סלקט עוברים תהליך השבחה מקיף המביא אותם לעמידה בסטנדרט המצוינות של סלקט, בדיוק כמו רכב חדש. ואתם נהנים משנה אחריות של היבואן וממוקד שירות הזמין עבורכם 7 ימים בשבוע, 24 שעות ביממה, לאורך כל תקופת האחריות. כלקוחות טויוטה סלקט, אתם נהנים משקיפות מלאה בכל הנוגע לעבר הרכב, היסטוריית הטיפולים, תוצאות הבדיקות ותהליך ההשבחה. שקיפות זו מעניקה לכם תחושת ביטחון מלאה ושקט נפשי בעת קניית הרכב. זוהי חותמת האיכות של טויוטה. טויוטה סלקט מאחלת לכם נסיעה נעימה, שקטה ובטוחה.